חדשות ספורט, יום שבת, 19 בינואר. עידן שמס סיכם את תנאיו בקבוצת הפועל חיפה. נאחל המון בהצלחה לשחקן המצוין הזה. הוא יעבור מקבוצת נס ציונה להפועל חיפה, החלוץ עידן שמש. היום בליגת העל בשעה 6:15 בסמי עופר בחיפה, שידור ספורט 4, מכבי חיפה מול הפועל רעננה. בוחן היום בליגת העל בסכנין מול הפועל חיפה, בני יהודה מול מכבי נתניה, נכון לדקה 31, התוצאה היא 0-0. מכבי פתח תקווה היום מול באר שבע. ביום שני בליגת העל מועדון ספורט חשדות מול הפועל תל אביב. עירוני קריית שמונה מול הפועל חדרה, מכבי תל אביב מול ביתר ירושלים, שעה 9:00 בנתניה. משחקים מרכזיים שנקבעו אתמול בעגלת רבע גמר גביע המלך הספרדי, ריאל מדריד תשחק מול ז'ירונה וברצלונה מול סביליה. היום במשחק מרכזי בליגה הספרדית, ריאל מדריד מול סביליה. היום במשחק מרכזי בליגה האנגלית, ארסנל מול צ'לסי. כדורסל, היום בליגה הישראלית בכדורסל, הפועל ירושלים מול גלבוע גליל ונס ציונה מול נהריה. בוסטון ניצחה את ממפיס 122-116, ניצחון לבוסטון על ממפיס ב-NBA, ועומרי כספי קלה 12 נקודות. עד כאן חספורט, נתראות.